במלאווי מתמודדים בימים האחרונים עם איום משמיים. הסופה פרדי שהכתה במדינה האפריקנית בתחילת השבוע כבר גבתה את חייהם של לפחות 225 בני אדם במלאווי וכ-20 בשכנה מוזמביק. במשך 6 ימים ירדה באזור כמות גשם השווה ל6 חודשים. מפולות בוץ סחפו בתים, גרמו לקריסה של גשרים וכבישים, ולפינויים של כ-20 אלף בני אדם מבתיהם. There are plenty of houses, but they are all gone. Plenty of bodies down there in the mud there. Plenty of bodies. Landslides and flash flooding. There's people who've been cut off. The damage to infrastructure has been significant. Roads and buildings. Some cases, power has been knocked off. Or telecommunications is spotty. הסופה פרדי התפתחה לפני 37 ימים באזור אוסטרליה, ומשם חצתה את האוקיינוס ההודי והגיעה למדגסקר, מלאווי וגם מוזמביק. שם היא פגעה פעמיים בתוך חודש אחד. כוחות ההצלה פועלים כעת באזור בעזרת מסוקים, אבל אין די כאלה. הממשלה המקומית שלחה כוחות משטרה וצבא לסייע בפינוי התושבים, וכעת מבקשת גם את עזרת האום. התושבים שנפגעו נותנים גם הם כתף. We hear a voice. of a child crying, please save me, please save me. Then after opening the door, then we have discovered that we have allowed it with mud around our house. סופות כאלה אינן חריגות באזור הזה, ובכל זאת הסופה פרדי תחכה כנראה בזיכרון. מדובר בסופה הממושכת בהיסטוריה לפי ארגון המטאורולוגיה העולמי. עם שינויי האקלים, סופות כאלה הפכו שכיחות והרסניות יותר, והאדם, הוא עומד מולן כמעט חסר אונים.